בלעם אומר בפרשה שלנו על עצמו, נועה נאום שומרע, שומע אמרי אל, יודע דעת עליון. והגמרא בברכות זין מדברת על הביטוי הזה, יודע דעת עליון. מה זה יודע דעת עליון? הגמרא אומרת שקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת פסוק, אל זועם בכל יום. הקדוש ברוך הוא, יש זמן של קטרוג. כל יום יש מצב של זמן של קטרוג בעולם. כמה זמן זה הזמן הזה של הקטרוג בעולם? הגמרא אומרת, זה 1/5 ריבוע ו-8,000. ו? 5,888. יפה. אז כמה זה יוצא לכל החשבונים, המחשבנים הטובים? כמה זמן זה? ממרה. מה? כממרה. כממרה. נכון, נכון. יפה. כלומר, זה יוצא משהו 1/18 של שנייה. יש זמן כזה. באמת, הגמרא שואלת, מה אפשר לעשות בזמן הזה, כן? תוספות שואל. תוספות שואל שם, תוספות, אז אם זה הזמן שהקדוש ברוך הוא כועס, וזה הטיפוס הזה, הבלעם הזה, הוא יודע לכוון את, את הזמן הזה, שכמה הוא? 1/18 שנייה. זה קל להגיד יותר, מאשר להגיד 1/58,000 וכו', אבל זה כמעט בלתי ניתן לכוון. אז שואל תוספות, אז מה אפשר לעשות בחלקיק שנייה כזה? מה יכול לעשות? הרי זה מה שהוא יודע, המומחיות שלו זה לכוון לרגע הזה. אז תוספות עונה שתי תירוצים. תוספות אומר, היה יכול להגיד קלם. גם קלם אי אפשר להגיד בחלקיק שנייה, אבל ככה תוספות אומר. תירוץ שני אומר תוספות, אם הוא היה תופס את הרגע ומתחיל, אז כבר יכול להמשיך את כל הנאום שלו. זאת אומרת, ברגע שאתה תופס את הרגע, ואתה מכוון את הרגע, אז זה תופס. ככה, תוספות אומר שם. אבל בכל אופן, הטיפוס הזה, זה האדם. זה האדם הזה שהוא מומחה לרוע. מומחה לתפוס את הרע, את החלקיק שבחלקיק שבחלקיק של הרוע שיש, אבל את זה הוא יודע לתפוס. כתוב שאומר לו, בלק אומר לבלעם, ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר טהור יואר. אומר השפת אמת, אומר השפת אמת בתפרש למדי. אומר, תשימו לב טוב, זה ככה, אני אוהב את השפת אמת הזה. אומר השפת אמת, תדע לך, הוא לא יכול לברך. האיש הזה הוא כולו רוע, אין יכולת לברך. הוא יודע רק לראות רע, הוא יודע רק לקלל. אשר טהור, את מי שאתה מקלל, יואר. את מי שהוא לא יכול לקלל, אז ממילא הקדוש ברוך הוא עושה אותו ברוך, הוא באמת מבורך. אשר תברך, הוא מבורך כבר. לא כתוב אשר תברך, יבורך. הוא לא יודע לברך, אין לו יכולת לברך. הוא כל כולו רוע. אשר טהור, יואר. יש לו יכולת לקלל, לקלל הוא יודע. יש לו כללות מכאן בעד הודעה חדשה. אבל לברך, הוא לא יודע לברך. הוא רק יודע את מי שהוא לא מצליח לקלל, אז הוא כבר ממילא, מה הוא? הוא מבורך, כי הכללה לא חלה עליו. למה הכללה לא חלה על עם ישראל? כי עם ישראל מבורך, אז הכללה לא חלה. אבל הוא עצמו לא כתוב יבורך, כי הוא לא יודע לברך. זאת אומרת, זה האיש. האיש מומחה לרוע, אדם שהוא רואה את הרע, יודע לנצל את הרע, יודע לחפש את הרע. זה עניין. יש הבדל בין המבט של מי שהוא חי בעולם של אמונה, בעולם של אנשים שיש תוכן לחייהם, לבין עולמם של הרשעים. הגמרא שואלת שדברי קהלת הם סותרים דברי תורה, והם גם סותרים זה את זה. ככה הגמרא אומרת. לא די שהם סותרים דברי תורה, הם גם סותרים זה את זה. למה? כי קהלת אמר, פעם אחת קהלת אמר, טוב כעס משחוק, ופעם אחת הוא אמר, ואמרתי, לשחוק אמרתי מעולל. זאת אומרת, פעם אחת אומר, טוב כעס, יותר טוב מאשר שחוק, ופעם שנייה אומר, הפוך,
שחוק אמרתי מעולל, השחוק הוא דבר טוב. אז לא רק שדברה, הגמרא שואלת כמה דברים על קהלת. אז רצו לגנוז ספר קהלת. אומרת הגמרא, בסופו של דבר, מסכמת הגמרא, אומרת, טוב כעס שכועס הקדוש ברוך הוא על הצדיקים, בעולם הזה, משחוק שמשחק הקדוש ברוך הוא על הרשעים בעולם הזה. טוב הכעס על הצדיקים, מהשחוק, מהמה שטוב לרשעים. מה פשט בתשובה הזאת? אז הרב פה בן היה, יש לו מהלך מאוד ארוך בכלל פה על קהלת, שהוא מהלך מאוד חשוב, והוא פסקאות ארוכות וחשובות, על היחס בכלל בין הכעס, השחוק, האמונה ועניינם של אנשים, של צדיקים בעולם. אבל אומר הרב, תדע לך שהצדיקים, המצב הרגיל שלהם, המצב הקבוע שלהם הוא מצב של שמחה, מצב של סיפוק. ומדי פעם בעולם הזה יש להם גם כן כעס, אבל זה מדי פעם. המצב התמידי של אדם שיש תוכן לחייו, שיש משמעות לחייו, שהוא יודע למה הוא קם, והוא קם ואומר מודה אני לפניך שחזרת בי נשמתי בחמלה, אז האדם הזה הוא מרגיש רבה אמונתך, והוא חי חיים של שמחה. ויש גם מסורים לאנשים האלה. לעומת הצדיקים, לעומת הרשעים, שחייהם הם חיים של חידלון, הם חיים של ריקנות, ויש להם גם כן בילויים. יש להם גם בילויים. עובדים כל השנה בשביל לנסוע לטיול של סוף השנה. לא בהכרח שאדם כזה הוא רשע, אבל, חס ושלום, אבל רשעים זה עניינם. החיים שלהם הם חיים שנהנים משולי החיים. שולי החיים זה הדבר המרכזי. אני אקרא אולי ככה כמה שורות פה בדבריו של הרב. אומר הרב, האיש הצדיק שבוחר לו דרך אמת בחיים והולך בתום וביושר ומשתדל בחוכמה וכישרון כפי כוחו וחפץ הלכת באור השם ודרכיו, חושו הפנימי נמצא תמיד מעונג, מלא רצון. אמנם יש מקרים חיצוניים שאינם לפי הרצון הטבעי האנושי, והם הצרות המתרגשות ובאות לפעמים גם כן לשרי לב, יש יסורים, אבל הנה לבד מה שהם בעצמם הם טובה עצומה מצד פעולתם המוסרית, כי מטבע האדם שרגשי היושר נעשים אצלו כאים מצד המון החיים החיצוניים שתמיד לנגד עיניו. על כן תחשכנה לפעמים עיני השכל מראות את האור האלוהי שברכות התורה והמצווה, על ידי זה מועילין הרבה יסורי הצדיקים להסיר התבלול הדק הדמיוני ולחזור טבע הנפש הטובה ליושרה. אולי קראתי מדי הרבה, אני אגיד מה שהרב אומר. אומר הרב, גם כשהם מתקלים באיזשהו קושי הצדיקים, אז הקושי הזה הוא משמש, הוא אמצעי כדי לראות שהשגרה היא טובה. להיות עוד הפעם, לחזור עוד הפעם, לשנן עוד הפעם את המציאות הזאת שהם אנשים ששמחים, שמה שיש לנו זה טוב, זה נפלא. שהדברים שאנחנו היומיומיים, השגרתיים הם טובים, אנחנו שמחים בהם. הנה פתאום יש נפילה, מה שמראה שכל הזמן היה מצב טוב. אז הם משתמשים בדבר הזה. חוץ מזה אומר הרב, זה דבר מקרי. לעומת הרשעים שאצלהם החיים הם חיים של חידלון. לעומת זאת הרשעים, עוזבי השם, רודפי התאוות והשקר, לא תוכל נפשם הפנימית למצוא קורת רוח מפנימיות חייהם הריקה מכל תוכן של צדק ויתרון. על כן, במעמקי נפשם לא תוכל להימצא קורת רוח שלמה, ורק שיהיו מוצלחים בחיצוניות המקרים, יוכלו להשתמש, כאילו רק שיוצאים מהחיים, יוצאים מהשגרה מהיום יום, רק שמבלים, אז זה משהו שנותן את התוכן ככה לשכוח את את המציאות הרגילה, את המציאות השגרתית, רק בחיצוניות המקרים יוכלו להשתמש במקרים החיצוניים, להמתיק על ידי שעונם איזה שעות, ככה משהו מהמון כלל החיים הריק שלהם. זה נקודת ההבדל. וזה נקודה מאוד יסודית ומאוד מהותית, והיא נקודת ההבדל בין המבט שמסתכל אותו בלעם, לבין המבט שהוא המבט שלנו, מבט של קודש, בדרך כלל חז"לים שהנגידו את בלעם ואת אברהם אבינו. אני רוצה להגיד אבל, כשמדברים על עין הרע, שבלעם יש לו עין הרע, אני חושב, לדעתי, יש פה משהו שהוא עוד יותר עמוק, והוא מאוד מאוד חשוב.
חושב שעין הרע של בלעם זה לא רק שהוא מסתכל על אנשים אחרים והוא רואה אותם ברע ודן אותם לכף חובה, וממילא גם החיים שלו, מי שמסתכל כל הזמן ורואה רע ורואה שחורות ורואה פסימי, אז רע לו, אז את מה שהוא יכול לקבל זה רק משולי החיים, זה רק מהבילויים שהוא יוצא מהחיים, שהוא יוצא מהשגרה. זה נכון, מה שהרב הסביר, זה ודאי נכון הדבר הזה. אנשים כאלה שהם פסימיסטים והם מחפשים את הרע, אז הם רואים רע. אז החיים שלהם הם עוסקים בזבל, אז הם נושמים זבל, אז רע להם. אבל זה יותר מזה. אתם יודעים, אני חושב שהעין הרעה של בלעם, או העין הרעה של האנשים האלה, היא גם עין הרעה על עצמם. לא המציאות רעה להם. הם מסתכלים על עצמם בעין הרע. דהיינו, הם אומרים לעצמם, אני זבל. אני לא מסוגל. אני לא יכול. אני באמת, אני בהמה. ומי שאומר לעצמו, אני בהמה, אז אחר כך זה מתיר לעצמו לחיות עם בהמה. אז הוא באמת, הוא חי חיי אישות עם האתון שלו. למה הוא חי חיות עם אישות עם האתון שלו? כי הוא אומר לעצמו, אני כלום. זאת אומרת, העין הרע שלהם זה גם על עצמם. במקום להסתכל על עצמם בגדלות, זאת אומרת, העולם כולו בעיניים רעות, האחר דנים אותו לכף חובה, הם יודעים, הם אלופי העולם בלקלל, הם אלופי העולם בלראות רע ולאחל רע לכולם, אבל באמת, באמת מה שזה עושה זה שהם בעצמם מסתכלים על עצמם בעין הרע, הם מסתכלים על עצמם, מקטינים את עצמם, וכשאתה קטן בעיניך, כשאתה כל כך נמוך, אז זה בעצם, אתה באמת עלוב, אבל את האמת אתה גם מאושר. ברמה מאוד מאוד חיצונית, כי אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כי אתה באמת כלום, כי אתה באמת בהמה, כי אתה באמת כל זבל, אז אתה חי בזבל, וזה מעגל כזה, מעגל קסמים כזה. עצה לנו ללמוד ככה עכשיו בבקרים, אנחנו לומדים את הספר שערי עבודה של רבנו יונה, עניין התפילה, מי שלומד איתנו ככה לפני התפילה, אז הוא אומר ככה, לפני שאני מדבר איתך על תפילה, אני קודם כל אקדים הקדמה. והקדמה הזאת היא הקדמה שמופיעה בהמון מקומות. הוא אומר, קודם כל תדע מי אתה. תדע, קודם כל אדם צריך לדעת מי הוא. צריך לדעת שהוא בן אברהם, יצחק ויעקב. שיש לו איחוס. שאתה לא סתם אחד. שאתה יהודי. יהודי, אתה יודע מה זה יהודי? יהודי זה, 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 זה כבר. איך שרים הזה? אילו ידע, יהודי היה יודע, כן? מה זה יהודי? באמת, זה סיבה כבר. לרקוד. וזה סיבה להיות אדם גדול. וזו סיבה שהתפילה שלך ממילא היא אחרת. אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא. לפני זה, אם אתה לא שם את זה, אם אתה לא מבין מי אתה, מה אתה, אתה זכית לגדול בתור יהודי, זכית לגדול בארץ ישראל, זכית לגדול בבית אתה גדל בו, זכית להגיע לישיבה. איזה עוצמה הזאת? זה עצמו מספיק, לא צריך שום דבר. זה עצמו מאוד מפחיד, כי זה מאוד מחייב. העין הרעה של בלעם על עצמו, היא הצ'ופר הכי גדול לעצמו. כי היא מאפשרת לו להיות באמת בזבל. ואתם אומרים, עין הרע זה אנשים רעים, אבל תדעו לכם, תמיד אנשים רעים האלה, רע להם, לכן מסתכלים בעין הרע. אבל רע להם זה גם מסתכלים על עצמם בצורה כזאת. זאת אומרת, זה בא מתסכול, זה בא מרגשי נחיתות, זה בא מזה שעושים את עצמם קטנים. האלף בית בעבודת השם הוא שקודם כל האדם מכיר במה שהוא, שהאדם מגדיל את עצמו. המון פסקאות כאלה ברב, יש פסקה כזאת פורסמת שאנחנו תמיד לומדים באורות התורה, שורה א', אדם צריך שיאמין בחייו, יאמין שהוא הולך בדרך ישרה, יש פסקאות כאלה באורות התשובה, תשובה הראשית, שישוב אדם אל עצמו, אין הרב אומר שם באורות התשובה, פסקאות, תפתחו אורות התשובה, תפלו על פסקה כזאת, אי אפשר שלא, להאמין בעצמנו, להגדיל את עצמנו, להסתכל בעין טובה על עצמנו, זה מגדיל אותנו, זה מחייב אותנו, וזה נפלא שזה מחייב אותנו. ובלעמים כאלה, הם רוצים לברוח מהמחויבות הזאת, אז הם באמת מסתכלים על עצמם כאלה, ואז ממילא כשאתה כזה קטן ואתה כזה שפל, אז אתה יכול... פסקה מפורסמת של הרב, של עכשיו תוך כדי אני נזכר, של מתנכר האדם לעצמיותו, כן, של שלא ידע להשיב על מי אתה,
והיה בעצמו, כן, פגע בעני שלו, אז ממילא הוא אחרי זה נהיה קטן, וכל התורה כולה מונחת על הדבר הזה. רש"י פה מביא על הפסוק, יש פסוק פה, שבסוף שהוא מסתכל ככה, אז הוא רואה, העין רעה הזאת, הוא אומר, וירא את הקיני, וישא משלו ויאמר, איתן מושבך, ושים בסלע קיניך. מה זאת אומרת? וירא את הקיני. הוא מסתכל, הוא רואה את הקיני, מה הוא רואה? מי זה הקיני? הקיני זה יתרו. והוא רואה את יתרו, ואומר לו, תגיד, איך אתה איתן מושבך? תגיד, איך אתה הסתדרת? איך אתה הגעת לאן שהגעת, ואני איפה שאני הגעתי? אני לפעמים עומדים שני אנשים, התחילו ביחד באותו מקום, ואחד, אני יודע מה, אחד עשה מהלך שלם של חזרה בתשובה ובנה את עצמו, ומישהו שני נשאר איפה שהוא, נשאר איפה שהוא התחיל, שקוע בכל אותם דברים ככה בבוץ, ואומר, תגיד, תראה איפה אני, תראה איפה אתה אחרי כמה שנים. אז הוא מסתכל על יתרו, ואומר לו, תגיד, תסתכל איפה אני, איפה אתה? וירא את הקיני, וישא משלו ואמר, איתן מושבך! אתה, המקום שלך יציב, שים בסלע קיניך, התחברת אל עם ישראל. תמה אני, מאיכן זכית לכך? הלא אתה, אמא, היינו ביחד. ואתה נתיישבת באיתן ומעוז של ישראל. ככה אומר פה רש"י. יש גמרא בסוטה, גמרא בסוטה אומרת ששלושה היו בעניין הזה. שלושה היו בעיצה. של אבא נתחכמה לו. אנחנו מכירים אותו, את הבלעם הזה, כשמישהו הוא רע, כשמישהו יש לו עין רעה, כשמישהו הוא כולו גידוף וכילול, אז הוא שמה, זה לא... אנחנו מכירים אותו לא עכשיו. לא עכשיו כשאנחנו עומדים להיכנס לארץ. אנחנו מכירים אותו, התחלנו איתו עוד בשעבוד במצרים. ככה חז"ל אומרים, זה אותו בלעם. אומרת הגמרא בסוטה, הגמרא אומרת ככה. שלושה היו באותה עצה. יתרו, בלעם ואיוב. ככה הגמרא אומרת. וזה מה שהוא אומר פה, בלעם אומר, וירא את הקיני ויאמר, איתן מושבך ושים בסלע קיניך, היינו ביחד. אתה היית איתי כשבאנו לקלל את עם ישראל. איך אתה פתאום יתרו, תפסת... זה גמרא ב... סוטה. לא רשמתי לעצמי איפה, רק שנייה. טוב, זה גמרא בסוטה. יתרו ובלעם, שניהם היו יועצים אסטרטגיים. שניהם היה להם משרדים חשובים. שניהם היו בעלים של משרדים לייעוץ אסטרטגי. ותראו, תשימו לב, בלעם לקחו אותו לייעץ, לאז, באבא נתחכמה לו, הם היו שותפים, ולקחו אותו עכשיו לייעץ פה, כן? בלק בן ציפור לוקח אותו כיועץ אסטרטגי. גם יתרו הוא יועץ, הוא היה בעצה הזאת. אבל כתוב ככה, כתוב שיתרו, שהוא שמע על ההצעה, אבא נתחכמה לו, שנתן אותה בלעם, הוא ברח. לא רוצה את הגמרא. אבל כתוב ככה, שבלעם הוא זה שנתן את העצה, ויתרו ברח, ואיוב שתק. בכל אופן, תראו, יתרו לפני שהוא הולך, יתרו הולך, נכון? תשימו לב, לא ראיתי שאף אחד אומר את זה, אבל זה כל כך בולט, אני חושב שזה כל כך בולט הדבר הזה, שהם שניהם, זה ממש בולט, ששניהם היה להם, משרדים כאלה. זה כתוב ממש במפורש בפסוקים, כן? יתרו הולך, כן? משה רבנו אומר, היית עלה לעיניים, אל נא תלך. לא ברור בסוף, כן הוא הולך, לא, הוא הולך, אולי חזר, אבל הוא הולך. הוא אומר, אני רוצה ללכת. גם בלעם הולך. יתרו, ממש הפסוקים, אני חושב שהם כאילו, הם מתבקש פה
אז כתוב ככה, ביתרו כתוב, הוא אומר, ויאמר משה לחותנו כי יבוא אליי לדרוש את אלוהים, אתה שמע בקולי, יעצך ויהי אלוהים עמך. יהיה אתה לעם, אתה שמע בקולי, אני אתן לך עצה, זה משרד אסטרטגי, זה מה שעושים, כן? ויהי אלוהים עמך. ואיך כתוב פה, לפני, ואז הוא הולך, יתרו הולך. ופה גם כן כתוב, שלפני שהוא הולך, בלק, כן? אז הוא אומר, ממש כמעט אותו פסוק, ואתה שמע בקולי יצחה יצחה, עכשיו אני קורא את בלק, ואתה הנני הולך לעמי, לך יצחה אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. ופה הוא נותן לו עצה על להחטיא את עם ישראל. שניהם נותנים עצות, התורה משתמשת בכמעט באותו ביטוי, ושניהם הולכים לפני, נותנים את העצה והולכים. רק אחד אומר ויהיה אלוהים עמך, ואחד אומר, אני אומר לך, אפשר את העם הזה להפיל אותו, למרות שהוא ברוך, למרות שאי אפשר לקלל אותו, אבל אפשר. קצת עינוגים וככה, אם אתה תביא ככה, תעשה כל מיני, תבנה את זה טוב, הוליווד טוב תעשה, זה תפיל אותם. ממש התורה משתמשת באותם דברים. שניהם היו ביחד. יתרו ובלעם. ועל זה אומר לו, איתן בצלם מושבך. תראה איך קראת אתה, אתה הקייני, אתה התחברת לעם ישראל, ואני ככה נפלתי. אומרת הגמרא בסוטה, שבסופו של דבר, בלק, יתרו שברח ולא היה בעצה של אבא נתחכמה לו, אז הוא ברח, אז הוא לא קיבל עונש, ובסופו של דבר שים בצלע כעיניך, כן? אבל בלעם, איוב ששתק, קיבל מה? קיבל יסורים. זה פה, זה בסוטה י' א', אז אני רק שנייה אחת, אני... איוב קיבל יסורים, ובלעם קיבל מיתה. שואל פה רב חיים שמולביץ, שואל, אומר, אני לא מבין, בלעם כתוב שהוא נתן את העצה. הוא זה שנתן את העצה. ואיוב שתק. בסופו של דבר, איוב מקבל יסורים כאלה שאין כמוהם בכל התורה כולה כאלה יסורים. ובלעם מקבל רק מיתה. איך זה ייתכן? לא מוצא. הוא אומר, כנראה לא מעריכים מספיק את החיים. איוב מקבל יסורים, אבל בסופו של דבר נמחה לו, ובסופו של דבר הכל מתהפך לטובה. בלעם מקבל מוות. החיים שווים את הכל. החיים זה יותר מהכל. בלעם שכתוב שהורגים אותו בחרב, אז הוא לא יכול, אין לו את הדבר הפשוט הזה שהוא החיים. והוא נראה לנו כאילו הדבר הכי טריוויאלי, הכי פשוט, אבל בסופו של דבר, הוא הנס הכי גדול, הוא הדבר הכי גדול. הוא שוב פעם שייך, הוא אומר, לעניין הזה של איך מסתכלים, לעין טובה, עין רעה. הוא שוב פעם שייך לזה שהצדיקים, יש להם מדי פעם יסורים כדי שהם יכירו בערך הדברים הפשוטים, הטריוויאליים, הקיימים. ובלעם לא מקבל את הדבר הזה היסודי. ולכן העונש של בלעם, בלעם שהוא זה שמוביל את העניין, העונש לא הוא החמור יותר. כתוב על יעקב אבינו, שיעקב אבינו אמר, ששואל אותו פרעה, כמה שנים, כמה ימי שני חייך? אז כתוב, זה מפורסם, יעקב אבינו אומר לו, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי חיי שני אבותיי, כן? כתוב שבגלל זה, התקצרו ליעקב אבינו השנים, שיצחק חי 180 שנה, ויעקב אבינו חי רק 153, כן? 57. אז התקצרו ליעקב אבינו השנים,
147, קצרו לו ב-33 שנה. בגלל, ויש חשבון גם למה 33 שנה, פסוקים שם וכו'. למה? בגלל המבט הזה של מעט ורעים. קשה להגיד ביקורת על העבוד, אבל זה בדיוק הנקודה. המבט שמסתכלים על המהות של הדברים. ולכן, בלעם, לוקחים לו את, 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 את עצם החיים. ועצם החיים הוא דבר שצריכים לרקוד. אם יהודי היה יודע מה זה לחיות. עצם הדבר שאנחנו חיים. אז הוא אומר שם, הרב חיים שמואלוביץ אומר, אם אדם היה יודע להודות על הדברים הפשוטים, הטריוויאליים, הוא אומר, חיי הישיבה. אז הוא מדבר שם, מעריך על זה, אומר, עולם הבא, עין לא ראתה אלוהים זולתך. אבל הוא אומר, בעולם הבא יש לבדיות. עולם הישיבה, הוא אומר, זה המקום שבו נמצאים בדיבוק חברים. איזה נכס זה דיבוק חברים? איזה עוצמה זאת? זה לא קיים. בשנים אחר כך לא קיים דבר כזה. מישהו, עולם של ישיבה, יש איזושהי מציאות כזאת. תלו את האברכים, מה, איך זה ב-24? זה חיים אחרים, זה לא, לא, אין דברים כאלה ב... אז ככה אומר רב חיים, אומר שמה, זה, זה עניינה של ישיבה. זה דבר שכאילו שהוא... והדברים נכונים בכל התקדמות. כל התקדמות, כל מהלך שאדם עושה, כל שלב שאדם עושה. הוא חושב, אדם מתגייס, אדם משתחרר, אדם מתחתן. תמיד אני אומר את זה לזוגות שנישאים, שמתרסים בישיבה, אני אומר, מה, שום דבר לא מובן מאליו. אדם נולד לו בן, בת, נולד לו בת, נולד לו בן. אדם מתקדם בעוד משהו, מגיע לעוד איזה הישג, כל דבר כזה, הוא לא טריוויאלי. זה ענייננו, שלא להיות, לא להיות בלעם. להסתכל בעיניים הנכונות על הדברים. זה נכון בכל מהלך של אדם בחייו. כן? אני חושב שזה נכון מאוד גם בחיי הישיבה. אני חושב שיש הרבה פעמים דברים שנראים כאן דברים טריוויאליים. אפילו בצדדים הטכניים של הישיבה, האדמיניסטרטיביים של הישיבה. סתם. דברים הכי פשוטים. יש פה יהודי, קוראים לו גולן שוורץ, בוגר של הישיבה. התעסק עם יחסי חוץ של הישיבה. חזר עכשיו מחו"ל, הוא היה שבועיים וחצי בחו"ל. אומר לי, הרב, אתה לא מבין כמה זה קשה לי. קשה לי מאוד. יש לו ילד בן חודש, אני חושב. משהו כזה, אני לא... אני טועה בשבוע, משהו כזה. אומר, קשה לי. קשה לי אשתי. משאיר אותה לבד, יודע כמה ילדים יש לו אפילו, אני לא זוכר, אבל יש לו... הוא בוגר של הישיבה, הוא מתעסק בסירות... יש פה אנשים, סירות נפש. רפאל, כל כך ברור שכל דבר אפשר, בכל שעה, בכל רגע. כל דבר. צריך, בחור יושב בישיבה, לומד תורה, צריך שהוא גם, שכל המסגרת, שכל המעטפת תהיה נכונה ותהיה טובה, ודאי. האוכל צריך להיות כמו שצריך. אז מה, יש פה תהליך, יש פה מהלך. הוא לא בא בלי, גם הוא דורש. תשומת לב ודרש רגישויות וכל דבר. צריך לא לקבל את הדברים כטריוויאליים, לא לקבל אותם כמובנים, שום דבר בעולם הוא לא. זה אנשים שהמבט שלהם הוא המבט שהרב מדבר פה, שהמבט שלהם הוא מבט של עין טובה, שהוא מבט של שמחה. שהם רואים את הטוב, רואים את מה שנעשה ורואים את הטוב של עצמם גם. ממילא גם העין טובה הם על עצמם, וממילא גם הדרישות מעצמם. וזה נכון לכל הדברים. אני אגיד את הדבר הכי פשוט. אני הייתי פה כבר לפני הזמן של השיחת מוסר. אבל בשבע הסתכלתי, אמרתי יפה, שבת הגולן, יש 10 אנשים בית מדרש לשיחת מוסר. עכשיו 5 היו 15. אבל אני למדתי בישיבה, לא היו שיחות. לא היו שיחות. אני חושב שזה לא אותו דבר. לפעמים, ביום חמישי, בערב של 3 ימי הגבלה, של 3 ימים שלפני שבועות, רב אברום היה נכנס פתאום לבית המדרש, נותן שיחה. לא היה שיחה גם בקבלת שבת. לא היה שיחות. לא היה דבר כזה בכלל. אני קורא לפעמים את השיחות. קורא את השיחות. זה מרתק אותי. קודם כל,
אני מתפעל מהרבי של ישיבת הגולן. אני הקטן, באמת, אני אומר לכם, בכנות הכי קונה, לא בזה, אני ממש מרגיש הקטן, ואני מתפעל מהרבי. אני קורא את השיחות, זה מרתק אותי. אני אומר לעצמי, איזה יופי, איזה מגוון. איך כל פעם חושבים על משהו אחר? כל אחד מקשר את זה למשהו, כל אחד בא מעולם שלו. אני מבין את הבוגרים שמחכים לשיחות האלה. למה? השיחות לא מגיעות בזמן, שרוצים להוציא אותם, להדפיס אותם במשרד, כל פעם מפגש אנשים, רוצה להדפיס אותם כבר, לקרוא אותם לפני שבת. אבל, בישיבה, בסדר, יש בסוף מתקבצים איזשהו ציבור, לא בגלל שהשיחה חשובה, בכל אופן, שלא ייפגע, בכל אופן עומד, שלא יעמוד רק לפני המצלמה ודבר רק לבוגרים, ידבר גם עם כמה שיהיה לו קצת ככה ניצבים. אני חושב שזה לא נכון, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. אני חושב שזה מפעל עצום, שיחות מוסר בישיבה. חצי שעה שבועית נפלאה, כל פעם רם אחר. נגיד יש מישהו אומר, תשמע, זה לא מעניין אותי הסגנון הזה. בסדר, אבל זה אחד משמונה, מתשע. לא יודע כמה. אז זה תמיד מגוון. וזה תמיד כל כך, זה, אני אומר לכם, אני אומר לכם בכנות. אני משתדל לקרוא את השיחות, ואני כל כך נהנה לקרוא אותם. אולי אני צריך הרבה מוסר, אני לא יודע. סתם שזה נכון, ודאי שאני צריך הרבה מוסר. ואני אתן לעצמי, אבל שגם אתם יכולים מהם. אני מדבר, אני חושב כל הדברים שכל כך פשוטים פה. זה כל כך פשוט שהישיבה הזאת, הבית הזה, זה בית משותף. נכון? בית משותף שנקרא ישיבת הגולן. זה ככה בנוי פה. וזה נפלא. ואני לא רוצה שמישהו יחשוב שיכול להיות אחרת. ככה זה, ככה, כשהגעתי לפה זה היה, ככה זה ימשיך להיות. זה האופי שלנו. אבל זה לא מובן מאליו. טוב שכבר הזכרתי פעם. כיוון שזה כבר סיפור ישן של כמה שנים, אז אני יכול להגיד, כיוון שזה לא מישהו שבינינו. ואני לא מקפיד, תדעו לכם, לא מקפיד. אבל אני תמיד מספר את זה. לפעמים יש דברים דחופים. נגמר שיעור בישיבה. זה שיש שיעורים בבתים. זה שהשיעורים מתקלים ב-10:30. נגמרים ב-11:30. זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. אבל לפעמים יש דברים דחופים. ומישהו אומר לי, שעה 11:45 שנגמר השיעור, הרב, יש לי משהו דחוף, אפשר לדבר עם הרב. לפעמים, שנים שהייתי גם רב, אני עוד יושב בלילה אחרי זה להכין שיעור. יש כל מיני דברים אחרים, אני לא... הזמן שלי הוא... אבל דבר דחוף, אז מה לעשות? מה, הבן שלי מבקש ממני דבר דחוף, אני לא אענה? גם הם לפעמים מתקשרים בשעות האלה, הם יודעים שזה השעות שאפשר להתקשר. אם רוצים לדבר עם אבא, אז צריכים להתקשר מ-12. אז נגמר השיעור, כי עד אז יש שיעור, אי אפשר. אז רק הבחור שואל אותי, אני אומר לו, דחוף? אני אומר, כן, דחוף. אז אני יושב עם הבחור ברבע ל-12. הוא אומר לי, הרב, אני ממש מרגיש קשה עם זה שאין יחס אישי. אני לא... אמרתי לו, הבחור הזה, אמרתי לו, תגיד, מתי פעם אחרונה בבית שלך, איפה שאתה גר שם במרכז הארץ, הסתובבו אנשים בשעה 12 בלילה בסלון של הבית? מה אתה אומר על אבא שלך אם הוא היה ככה? כל לילה היה לו אנשים בבית ב-12 בלילה. היית אומר שהוא מתייחס אליהם או לא מתייחס אליהם? זה נקרא... טוב, אני לא כועס עליו. אני לא כועס, כי זה מובן מאליו. כי זה רגיל, כמו שהחיים שלנו רגילים. אז זה מתקבל כדבר הכי טריוויאלי. איזה שאלה? יש שיחות כאלה נפלאות, חצי שעה בשבוע. למה שאני אכנס? יש מלא. יש שיעורים בבתים שלנו. יש עומק שבת. זה כל כך מובן. אני שומע משיבות אחרות, אין דבר כזה. 11:30 בלילה מתחיל עומק שבת. אם לא רקדו הרבה בחדר אוכל, 11:30 מתחיל. אני אגיד לכם, אני מאוד אוהב עומק שבת. באמת. אני לא, בכלל, אני אוהב את הבית המשותף של הישיבה. זה לא בגלל שאני, קשה לי, לא קשה לי. זה מה שאני רוצה, אני שמח בזה, אני אוהב את זה, אני אוהב את הישיבה, אני אוהב את ההוויה של הישיבה. אבל לא בגלל שאני וחבריי רמי, אבל זה לא צריך להיות מובן מאליו.
זה צריך לשמוח בזה. צריך לעין טובה, צריך להודות לקדוש ברוך הוא, צריך להתמלות מזה. אחר יהיה השיעור האחרון של ישיבת השמיטה. ישבנו לתת לאנשים, החקלאים שבאו לפה, ישבנו כדי לתת להם איזה דף ככה לסוף, אז כתבנו את כל השיעורים, וככה, תובננתי ברשימה של המרצים. מה זה חרבונו של עולם? איפה יש אפשרות לפגוש דבר כזה? איפה יש אפשרות כזאת? כזו רשימה, בטופ שבטופ בכל תחום. כתוב המרצה והנושא. הטופ שבטופ בכל תחום. התוכנית שלנו הייתה להמשיך עוד עכשיו כמה שבועות, להתעסק בעניינים של תקשורת והלכה. היה לנו מרצה שהתחייב לבוא, שהוא ראש בית ספר לתקשורת במוסדה העברית, בוגר הישיבה, פרופסור לכמה תחומים דווקא, איש מקסים. והחלטנו לקטוע את זה ממחר, זה יהיה שיעור אחרון. כי הנוכחות היא דלה יותר מאשר בשיחת מוסר. אלא מה היא דלה? לא בגלל שזה, כולם בחורים טובים. אבל שוב פעם, בגלל הנקודה הזאת. כי מה שיש כאן, זמין ועכשיו, אז בשבוע, החודש הראשון זה, ואחרי הוא אומר, רגע, זה כאילו מביאים לי, זה, אתם יודעים כמה שעות הושקע בזה להביא את האנשים האלה? אתם יודעים כמה כסף זה להשביא את האנשים האלה? כמה עולה מונית להביא את פרופסור פלויני, או את הרב הראשי לירושלים, או את הרב הראשי לזה, או את המונית שלוקחת אותו משם לכאן ומחכה לו? אבל זה כאילו זה, הישיבה לא נמצאת. באים פה החקלאים האלה, שהם לא למדו בישיבה. אומרים, רבותיי, זה, אין דבר כזה. אנחנו לא מוכנים שזה יפסיק. אז אנחנו אומרים להם, אנחנו לא יכולים לעמוד בדברים זה, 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 זה לא ניתן, וגם מתמעט, אנחנו נשלם את זה מהכיס שלנו. ובלבד שתמשיכו את הדבר הזה. השורי תנ"ך האלה, אומרים, לא שמענו דבר כזה. אנחנו רוצים שהם ימשיכו. אז אנחנו רוצים לשלם את זה מהכיס שלנו. זה תורה, זה השבוע, אנחנו באים פעם בשבוע. הם מפסידים כסף, כל האנשים האלה, כולם עצמאים. עושבים את העבודה, באים ש... אבל מה, אנחנו בחורי ישיבה, מן מלכי רבונו, נוכלי אמן, יש לנו חדר אוכל, יש לנו מיטה, יש לנו זה. אם לא יש חודש, יהיה בחודש הבא, אם לא יהיה זה, יהיה זה. מה אנחנו? טוב. נראה לי שאני יכול להמשיך עוד כמה דוגמאות, אבל נראה לי שזה מספיק. אולי אני אגיד רק, כי נתתי דוגמאות של דברים, אבל אני חושב שזה נכון בדברים הכי פשוטים. עצם ללמוד בבית המדרש, עצם זה שיש לנו אברכים כאלה בבית המדרש, שיכולים לנצל אותם. שיש פה רמים שיושבים פה. שוב, אני מצטער להגיד, למדתי בישיבה. לא ישב אף רם באף סדר. אף רם באף סדר. היה רם אחד ככה. סתם, מסתובב פה, יושבים פה כל הסדרים, ערבי ישי, ערבי נשי. שיעורים באמונה. כאילו, מה שפה, אז הוא לא... אבל זה יש פה אנשים, יש פה שיעורים נפלאים, יש פה אנשים שעבדו על השיעורים שלהם שנים. אם היו עושים קצת תררה מזה וקצת ככה גלים, אז זה היה... אני אומר את הדברים האלה כי דיברתי על הדברים שהם אותו פחות פשוטים, אני רוצה להגיד גם הדברים הכי פשוטים, אני חושב שזה נכון. שנהיה תלמידיו של אברהם אבינו, שנסתכל בעין טובה, שנראה בטוב השם, לראות בטוב השם, לראות את הטוב שיש לנו, לראות מה שיש לנו, לשמוח במה שיש לנו. לדבוק בעצם החיים, בעצם הטוב, בעצם החיים, להודות על כל הדברים, אתם יודעים מה, על ההורים שלנו, על הבתים שלנו, להתהלך בארצות החיים, להתהלך בארצות החיים ולראות בטוב השם. ארוך יותר.